שמואל נאון, שמח לארח אותך אצלנו פה בפודקאסט, עסק שעסק. שמואל, יש לך בעצם שני עסקים, אני בטח אטעה, אבל אתה תדייק אותי אחרי זה. עסק אחד עוסק בעצם בתחום הבילוש, בתחום השגת המידע בצרפת, אתה שותף בעסק הזה. העסק השני הוא פה בארץ, שזה עסק שבעצם מתעסק במיתוג עסקים, בעיקר בתחום התחבורה. קרוב בשני המקרים. העסק הראשון הוא חברת אלגומוטיב, חברה למודיעין תחרותי. אנחנו עוסקים בהגנה על מוניטין תאגידי, של תאגידים בעיקר באירופה, מערב אירופה וצפון אמריקה. העסק השני הוא למעשה חברה לניהול מוניטין מקצועי, שקצת עברה הסבה והיא יותר משרד שעוסק בייעוץ תקשורת, ניהול משברים, אבל תוך התעלמות כמעט מוחלטת מהתקשורת הממוסדת ושימוש בווידאו, בתוכן וידאו, ברשתות חברתיות. זו המהות שלו. אוקיי, אם אני אקח אותך רגע למה שנקרא פיץ' של מעלית, זה ארוך מדי. תסביר לי רגע, אתה יכול להסביר רגע? כי לא הבנתי כלום ממה שאמרת כרגע. יש שני עולמות שונים. האחד זה חברת מוניטין, חברת מודיעין למעשה צרפתית. אנחנו עוסקים במודיעין תחרותי. תן דוגמה. תאגידים, מתחלק לשני חלקים. תאגידים פונים אלינו כי הם נתקלים במשבר תקשורתי. זאת אומרת, הם כבר חוו משבר, מישהו פגע בהם, הכפיש אותם. כמו סתם עולה לי בראש פה בארץ, משבר הקוטג' של תנובה לצורך העניין? משבר הקוטג' של תנובה זה אחד, אבל ניתן לך משהו אחר. חברה ציבורית, מסחרית גדולה מאוד תאגיד לפני חודש וחצי, פונו אלינו אחרי שעובד שלהם הכפיש אותם במשך תקופה, עובד שפרש, והמריד אחרים להכפיש את החברה. חברה מאוד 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 מוכרת. כל אמירה של נגדה ברדיט, ברשתות אמריקאיות, למעשה פוגעת בערך המניה. הם נעזרו בחברה מסוימת שאספה את המידע והבינה שמדובר בעובד הזה שממריד את כולם. אנחנו גיבשנו דרך פעולה ושיטה כיצד להתמודד איתו. כלומר, צפינו את הצעדים הבאים שלו וצדקנו, גיבשנו דרך, יעצנו מה לעשות, ובסופו של דבר גם הצלחנו להביא לפתרון שגם הגן על החברה וגם נטרל את העובד עצמו. אז אנחנו חברת מודיעין שעוסקת במשברים תקשורתיים. לא הרגתם אותו לצורך העניין. לא, אנחנו לא הורגים אנשים. אוקיי. אנחנו מוצאים להם את החשק לעשות משהו. לא בעסק הזה בכל מקרה. באף עסק. אוקיי, רק מוודא. מעניין, אוקיי, בסדר. ובארץ בעצם, תסביר בעצם מה אתה עושה. זה התחיל מסוג של, לא תחביר, אבל פנייה של אנשים שהכירו אותי מהעולם במשך שנים. עבדתי בעולם הזה של השפעה ועיצוב תודעה. עבדתי באפריקה, אמריקה לטינית, הודו, גם מסחרי, גם פוליטי. ניהלתי קמפיינים פוליטיים, בחו"ל כשההתמחות שלי וידאו ורשתות חברתיות. זאת אומרת, להבין איך מפעילים אנשים באמצעות רשתות חברתיות, איך גורמים להם לצאת להפגנות או להצביע בבחירות, דברים מהסוג הזה. לא עבדתי בישראל מעולם ואני גם לא עובד. איראן שייך אליך? לא. כרגע. אוקיי. עד היום. ומכאן זה עבר תהליך אחר לגמרי. אני מזיז את המיקרופון, זה מפריע לך, נכון? זה מפריע למיקרופון. כל הזמן זה מפריע למיקרופון, נכון? יופי. מכאן זה עבר תהליך אחר. מה שאנחנו עושים היום למעשה, זה לוקחים פיגורות, דמויות, מכל עולם שהוא, והופכים אותן לאוטוריטות אמיתיות ברשתות החברתיות. לא באמצעות פודקאסטים, לא באמצעות תוכן מהסוג הזה, אלא נטו תוכן שמגיע מהשטח, עבודה בזמן אמת. כלומר, אם יש כנס, בזמן הכנס, לא שבוע אחרי, יוצאים סרטוני וידאו קצרים מתוך הכנס, ברמה של אם שרה מדברת בכנס מסוים בנושא תחבורה, למשל השרה מירי רגב, 5 דקות אחרי שהיא אומרת משפט מפוצץ, כמו למשל, אני הולכת להביא עובדים זרים מהודו להיות נהגי אוטובוס. היא אמרה את זה? כן. אוקיי. זה יוצא, ישר אחר כך בטיק טוק, וזה כבר תופס. השילוב הזה של פעילות בזמן אמת, מאוד מהיר, מאוד מחדד את המסרים. צילום לאו דווקא איכותי,
יכול להיות צילום מטלפון, לא משנה מה, אבל השימוש הזה ברשתות החברתיות באמצעות וידאו, הוא מעצב תודעה בזמן מאוד מאוד קצר. מעניין. זה מה שאנחנו עושים. אוקיי. עכשיו אני קצת יותר מבין, קצת. אבל זה הרבה יותר ארוך מאוד. כן, בסדר, אבל העיקר שאתה יודע מה אתה עושה. לא, ממש לא. אם אני יודע מה אני עושה, זה לא כזה משמעותי, יותר חשוב שאחרים ידעו מה אני עושה. בסוף, זה עיצוב. זה מעניין, תודעה. כי אני מכיר אותך המון שנים, והמון שנים אף אחד לא ידע מה אתה עושה. אף אחד לא יודע מה אני עושה. גם תמיד הייתי מאחורי הקלעים. רגע, במאמר מוסגר, נגיד שאני הכרתי את שמואל לפני המון שנים, כי הילדים שלנו היו באותו גן, וגם כשפגשתי אותו, שאלתי אותו מה הוא עושה, הוא אמר לי, אני יכול לספר לך, אבל אני אצטרך להרוג אותך אחרי זה. כן, משהו כזה. בדרך כלל נהגתי לומר שאני משרד פרסום. כן. זה היה הרבה יותר קל, או עורך תוכן, זה הדבר השני. מה שמוביל אותי לשאלה הבאה, מה היה העסק הראשון שלך? העסק הראשון שלמעשה פתחתי היה חברה להפקת תכנים לאתרי אינטרנט של מוסדות. עיריית נתניה, עיריית ראשון, אשדוד, מוזיאון באשדוד, כל מיני גופים מהסוג הזה, ועדי עובדים, המון ועדי עובדים היו לי. ניהול תוכן בשפות שונות, זרות. מה קרה לו? בשלב מסוים, כשעבדתי במקביל במספר תחומים, כאילו גם כשכיר, גם להפעיל עסק, הייתי נשוי אבל בלי ילדים, עברתי תהליך מחשבתי יחד עם מסגרת סמינריון שעשיתי בתואר, שבו הבנתי שאו שאני גדל מאוד, מאוד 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 מאוד, ומתמודד על מכרזים גדולים ויודע מה לעשות, או שאני פשוט הופך להיות שכיר. זה לא, אין טעם. כי אני לא יודע איך מנהלים באמת עסק מהסוג הזה. אני גדלתי עם אבא שיש לו עסק, אבל עסק רגיל של איש אחד. לא מעבר לזה. מה העסק של אבא שלך? עריכת מעגלים מודפסים. זה תחום האלקטרוניקה, עיצוב, דברים מהסוג הזה. זה עסק שמכניס, שעובדים בו, אבל אתה קבלן למעשה, ואתה לא מנהל עוד עובדים, ואתה לא, אין לך מכפילי כוח. אז החלטת להיות שכיר? אז החלטתי להיכנס לחברת פרסום, לעבוד בה, להבין איך זה עובד, האם זה בכלל משתלם, האם זה כדאי. חיפשתי משהו שיהיה קרוב אליי ונכון, ולאו דווקא יעשה פרסום קלאסי, מסחרי, אלא הרבה מעבר לזה, ומצאתי את זה. משם עברתי עוד כמה תהליכים עד שהגעתי. אני מזיז את המיקרופון הזה כל הזמן. בסדר. זה יופי זה. תגיד לי, חשבת פעם להחליף את העסק הנוכחי שלך? כרגע? כן. לא. הגעתי בשנה האחרונה להבנה שהעסק בחו"ל עובד עם שותפים, שזה גם כן דבר שלא ידעתי שאני יכול לעשות אותו בכלל. זה שינוי מהותי, אני סוליסט באופי, אז לעבוד עם שותפים, צריך לסמוך עליהם, ובעולם שלנו זה עולם שהוא או מסחרי תאגידי, או שהוא עולם מודיעיני אחר. אנחנו עושים גם דברים אחרים לגמרי, שזה עולמות לא הכי כלילים, וחייבים לעבוד עם שותפים שהם אמינים מאוד, ובעולם שלי, אחרי שאחי יונתן נאור נהרג, הבנתי שיש ערך למה שאני עושה, הרבה מעבר לזה. ואז כל העסק הפך מעסק שעוסק במוניטין מקצועי, לעבוד עם עורכי דין ועם כאלה, הפך לעסק שכל כולו תחבורה, כל כולו יש לו מטרה שהיא הרבה מעבר לכסף. המטרה היא להשמיע את הכל, להביא לציבוריות הישראלית שנמצאת היום ברשתות החברתיות ולא בחדשות, להביא את נושא התחבורה, שזה אומר תאונות דרכים, זה אומר תחבורה ציבורית, זה אומר הנעת נוסעים ואפילו מטענים. כל מה שקשור לתחבורה, זאת הגדרה של עסק. לפני שנה הגדרתי, כל מי שקשור לתחבורה יהיה בידיים שלי. אני אהיה... בגלל שאחיך נהרג בתאונת דרכים? זכות במקרה הזה, כי אני רואה את זה כמורשת שהוא הותיר לי, לדעת שאני יכול להשמיע קול באמצעות זה שאני, מה זה שולט, מניע הרבה מאוד גורמים בתחום הזה שיש להם משמעות, קול של משפחות שכולות מתאונות דרכים, קול של משפחות שאיבדו את היקר להן ביותר, בגלל פעילות ממשלתית לא נכונה, משפטית לא נכונה. בסוף, כשיש לך תקשורת לצדך, כשאתה מנהל את השיח, אתה שולט בשיח. יש לך כוח. יש לך כוח עצום. מפחדים ממך, רוצים לעבוד איתך. אתה יודע להגיד
10 אנשים שלכל אחד מהם יש קהל של מאות אלפים, אתה אומר להם, מחר כולנו מדברים על X. וכשכולם מדברים מכה אחת על X, אנשים מפחדים, כי הם מבינים שמישהו שולט להם במוח. זה כיף. אתה אוהב לשלוט לאנשים במוח. כן, אם אני מצליח. אוקיי. אז אני קצת מפחד מהשאלה הבאה, אבל לא, מה אבל היית לא באמת, עושה? אם אני מצליח, אמרתי, אני לא... תשמע שזה למטרות טובות. תשמע את השאלה הבאה. מה היית עושה אם היית עכשיו קם בבוקר, ויש לך בחשבון בנק 50 מיליארד דולר? שלך. מה הייתי עושה? כן. באמת? כן. נרגע. קודם כל נרגע מאוד. החרדה הזאת, הפיננסית, ההבנה שאין קרקע יציבה, שכל שבוע, לא כל חודש, כל שבוע, אתה לא יודע מה יכול לקרות. אתה לא הגעת למקום של יציבות ושל, לא שלווה, אבל תחרות מתוך רצון להצליח, לא להתפרנס דווקא. המקום הכלכלי זה מה שיגרום לך את הרוגע? זאת אומרת, זה מה שיגרום לך את הרוגע? זה יגרום לי רוגע מצד אחד, ומצד שני, זה יגביר את היכולת שלי להשפיע ולהשיג הישגים. יש לי מטרות מאוד מה היית ברורות. עושה? מה הייתי עושה? כן. חוץ מלדאוג לנכסים קבועים, למגורים ודברים נורמליים, דברים בסיסיים. השקעת את מה שצריך. השקעת את מה שצריך להשקיע. הייתי משנה את כל מה שקשור בנושא התחבורה בישראל. הייתי מציל אנשים בתאונות דרכים. הייתי שואף לאפס הרוגים בתאונות דרכים. אני יודע, זה לא משמעותי לפעמים, וזה לא מעניין. זה מאוד משמעותי, זה גם מאוד... לא, זה כאילו, אבל זאת מטרה שאני מרגיש שהיא... אני חושב אני מאוד מאמין בזה שברגע שאני שואל את השאלה הזאת, ומישהו שאומר לי, אני פשוט אמשיך לעשות את מה שאני עושה עכשיו, שזה בעצם מה שאתה אומר, רק בנפחים יותר גדולים, זה אומר שמה שאתה עושה עכשיו זה מה שאתה צריך לעשות. כן, זה גם יצא לי באופן טבעי, כי אף פעם לא חשבתי על זה במובן הזה. מה שכן, אני לא בטוח שכסף זה מה שהרגיע. יש לנו דיון עמוק על זה, אני ואתה, אני חושב שהאמונה זה מה שמרגיע. כן. אני חושב שגם היום, למרות שיש לי את הסטרס מכסף, ולא הגעתי בכלל למקום, אני רחוק משם, של תחושה של יציבות, אלא זה רק עכשיו מתחיל להתאבות, המהות האמיתית היא האמונה שאני יכול, תחושת המסוגלות. זה הדבר הראשון שאני צריך לעבור עם עצמי. ההבנה שאני מסוגל. וחוסר פחד. כששואלים אותי היום איך אתה מתמודד עם דברים, אני לא מפחד. איך זה התחיל? אמרתי, אחי נהרג, הפסקתי לפחד. זה מחק לי פחד. שאני קבוע כל החיים. אני לא מסוגל לנהל, אני לא יודע לנהל עובדים, אני לא יודע להוביל, אני לא יודע לנהל כסף. אני וכסף? מה פתאום? אני לא יודע. זה בעיקר אני לא. זה אף פעם לא מה אני כן. וכשהפחד הזה יורד, אז הכל אפשרי. אתה לא מרגיש שמשהו מגביל אותך בכלל. יש קשיים, ואתה מתמודד איתם. אז האמונה שלך היא אמונה בעצמך? האמונה שלי, זה מצחיק. אתמול שמעתי איזשהו שיר, כל השירים האלה של, איך קוראים לו? כל הקיבה לטובה, כן, שירים כאלה של בן צור וכל מיני כאלה. זה שירים שמבטאים חוסר פחד. זאת אומרת, זה מצחיק, אבל זה סוג של דטרמיניזם. מצד אחד, אני מאמין שאני יכול, מצד שני, הכל זה בידי שמיים, הכל זה מכתוב, הכל זה גורל. אתה יודע מה? אוקיי, ואיפה אתה נכנס פה בעצם? זהו, אז אשכרה אתמול צילמתי מסך את הקליפ כדי לעשות עליו סרטון, לדבר על דטרמיניזם, איך כל השירים בשנתיים, 3 האחרונות, הם שירים שאומרים, אני יכול, אבל הכל מידי שמיים. אתה רוצה שאני אדייק לך את זה? דייק לי את זה. הכל בידי שמיים. הדבר היחיד שאנחנו יכולים לשלוט בו, היחיד בעולם הזה שאנחנו שולטים בו, זה המחשבות שלנו. זה הכל. הדרך שלנו כתובה, הכל כתוב, אבל המחשבה שלנו היא הכוח שלנו. מחשבה יוצרת מציאות. אמונה יוצרת מציאות. ההבדל בין מחשבה לאמונה, זה המקום של הרגש. זאת אומרת, אם אתה באמת מאמין, אתה מרגיש את זה, אתה חש את זה. אם אתה קם בבוקר באמונה שלמה, שמה שאתה עושה זה הדבר הכי נכון, ובאמונה שלמה שאתה תפרנס מזה, ואתה תרוויח מזה, ושאתה תעשה ואתה תציל חיים, זה מה שיקרה. מחשבה לבד היא השלב הראשון. אתה חושב את זה. האמונה זה כבר השלב שבו אתה מערב את הרגש, וזה מה שמשנה את המציאות. אבל זה הדבר היחיד שאנחנו יכולים לשלוט בו. דייקת.
לחלוטין. זו תחושה, זה מדהים שהיה לי קל יותר, אני אומר את זה קצת שחצני, להגיד לשלוט במוח. זה לשלוט במוח של אנשים, אבל לגרום למאות אלפים לצאת מאשר לשלוט לרחוב. במוח שלך. בדיוק. ידעתי ממש לדעת מה מניע אותם, מה אני אגיד, איזה מילה, איפה אני אפרסם אותה, איך היא תתפרסם, איך הם יראו את המילה הזאת, שהיא תגרום להם לצאת החוצה בשפות שונות, זרות לחלוטין, לא עברית ולא ערבית. איך אני אגרום לבן אדם אחר מולי, שאין לו מושג מי אני, שאני מפעיל אבטר ומשחק בו, איך אני אגרום לו לעשות את כל מה שאני רוצה, כשאין לו מושג בכלל מול מי הוא עומד, ובעצמי לא הצלחתי לשלוט. כאילו לא הצלחתי להגדיר לעצמי למה אני עושה את מה שאני עושה. אני חושב שזה כמו שרופא לא יכול לטפל בעצמו. כנראה, או פסיכולוג. פסיכולוג. אתה חושב שהעסק שלך מצליח? מלפני חודשיים, כן. תגדיר, מה קרה לפני חודשיים? בדיוק. או שתגיד לי מה קרה לפני חודשיים. לא, אני אגיד. לפני חודשיים הבנתי למרות, אני אדייק את זה. לפני שבוע אמרתי לאבא שלי שזהו, אני מרגיש. אמרתי לו, בא לקוח, נפל לקוח, הזמן התקצר. יכולתי להעביר בעבר לקוח חצי שנה איתו, עד שהוא נהיה לקוח, והוא נופל לי ברגע האחרון. היום, תוך חודש, תוך שבוע, תוך 3 ימים, מתחילים שיחה, מתקדמים, הכל מאוד מאוד מהיר, או שהוא נכנס פנימה למערכת, או שהוא יוצא החוצה. אני לא מתעכב, אני לא בוכה כשמשהו כזה קורה. פעם זה היה שובר אותי, זה ריסק אותי. חוזים שאתה מרגיש שזהו, הנה, זה הבוננזה שלי, אתה כולך תלוי באיזה חוזה גדול של 70,000 אירו בחודש, ואתה מגלה, או שאתה לא מקבל את זה, או שהרווחיות שם היא עלובה כל כך, שזה רק נזק, עדיף לא לגעת בזה בכלל, זה רעיל. היום זה רץ הרבה יותר מהר, אז לפני חודשיים הבנתי, אחד, שמה שאני עושה נכון, שיש לזה ערך, שצריך לתת לזה את הזמן של זה, לדחוף כל הזמן, ולקוחות מגיעים ורוצים לשלם. ומי שרוצה לשלם ומתחרט ברגע האחרון ויוצא ולא וכן, חסר משמעות. דבר אחד שהיית משנה בעסק? לא משנה, משפר. הגדרתי לעצמי שברגע שאני מגיע למספר לקוחות מסוים, בהיקף מסוים, אני מוסיף לי עוד אנשים נוספים למה שיש, שיבצעו פונקציות מסוימות שאני לא מסוגל לבצע. או שממש הפונקציות האלה, הפעולות האלה, מעטות אותי. איך עושים את זה? למה עושים את זה? לא יודע, אבל זה השיפור שאני רוצה לראות. אני רוצה לראות את זה עוד יותר יעיל. לא רק, אני לא רוצה להישאר לבד. במשך שנים, מהעסק הראשון, שבו העסקתי פרילנסרים כל הזמן, ודאגתי איך אני משלם להם ומה אני עושה, וזה גמר אותי נפשית, אלא הייתי ילד, לא הבנתי את זה. פחדתי מלהעסיק אנשים אחרים, פינטזתי על הפינה הקטנה שלי, 4 ריטיינרים, 40,000 שקל, הכל נורא נחמד, רק אני, נשאר לי בסוף סכום נחמד, אין הוצאות, הכל טוב. היום זה אחרת לגמרי. היום זה לא החלום בכלל, זה לא הכיוון. אז השיפור הוא צמיחה, לא בכמות העובדים, אלא בהכנסות, עם מטה רזה, שיודע לעבוד ולהביא עוד ועוד ועוד ועוד, ולתפעל את זה. אוקיי. אני חושב שאני במקום הזה היום, זאת אומרת, אם מסתכל על אדם בתור דוגמה, זה באמת הדבר הזה, זאת אומרת, זה משהו שיודע נורא להתרחב ולהתכווץ בהתאם למה שצריך. וזה שילוב, זאת אומרת, אצלנו זה שילוב, יש נקרא לזה את המטה הבסיסי, שכולל את האורחים שלנו ה-in-house, שכולל את המנהל משרד, שכולל את ודימה, ומעבר לזה, הרבה מאוד פרילנסרים. זאת אומרת, היכולת הזאת היא בעצם עכשיו לעשות כמה פרויקטים ביום,
שכוללים כמה צלמים ושידורים חיים ו-whatever, ביום אחד. ומצד שני, בתקופות שהן קצת פחות עמוסות, אז זה באמת לבוא ולהתכנס חזרה לבייסיק. לכם יש גם מבנה. זאת אומרת, אני מסתכל על עצמי היום, ובעבר המבנה היה מאוד חשוב לי. סליחה. מבנה היה מאוד חשוב לי, ובתחום שלי הוא כמעט ונהיה לא רלוונטי. אני לא נמצא אף פעם בשום מקום, אני כן צריך איזושהי פינה, גם בחו"ל אנחנו צריכים איזושהי פינה, אז יש פינות, ולא מעבר לזה. כן. ואצלכם זה מבנה, זה כמו מפעל. אתם קודם כל צריכים מפעל, מבנה, ממנו פועלים, זה הכרחי, וזה גם מייצר בידול מסוים. זאת אומרת, יש עוד מלא פרילנסרים שעושים את מה שאתם עושים, מה שדמקה עושים, בצורה כזו או אחרת. אבל המעבר הזה, המחויבות הזאת למבנה, לארנונה, להגיע בבוקר, כן. להגיע בבוקר, נכון. להגיד, אני נוסע, עובד עד 11 בלילה אצל לקוח, ואז חוזר למשרד להחזיר ציוד. לא מובן מאליו. מצד אחד, מצד שני, אני יכול להגיד שאתה יודע, המון שנים הרי צילמתי לבד, ואחד מהדברים שהכי נהניתי מהם, באמת, עד היום אני מוצא את עצמי נהנה מזה, שאני יוצא מהרכב, ואני בודק ארנק, פלאפון, מפתחות, וזהו. זאת אומרת, פעם הייתי צריך למצוא את עצמי עם ארנק, טלפון, מפתחות, תיק מצלמות גדול, עם התיקים של הפלשים, הציודים, כאילו הייתי סבל. לא שהיום אנחנו לא סוחבים, כן? ואני מאוד משתדל בעצמי לעשות את זה כמה שפחות, אבל זה עדיין שם. אבל זה שאני בבית, יש את ההפרדה הזאת, מבחינתי זה עולם. במה אתה הכי טוב? בלחדד מסרים. לקחת מסר מורכב, לקחת אדם מורכב, ולגרום לו להגיד את הדברים הנכונים בזמן הנכון לאנשים הנכונים. ולעשות את זה מאוד מאוד מהר. זמינות. זה אם תשאל לקוחות מה הערך המשמעותי, זה זמינות. אני זמין. כל הזמן, למרות שבתות וחגים והכל, שאני לא. אני זמין בכל יתר הזמן, ואני נותן עצות, לדעתי, די טובות. הם אנשים משלמים על זה, אז כנראה שכן. אז כן, לאורך זמן, אז כנראה שזה כן עובד, אבל אני חושב שיש ספר שנקרא עסקים במהירות המחשבה, של ביל גייטס. קניתי אותו לפני עשור. היה לי המון זמן פנוי, עם ערוצי יוטיוב והכל, ואני זוכר את הרגע כן, היה רק אולי מאמר מוסגר להגיד שאתה היית אחד מהיוטיוברים המובילים בארץ לאיזו תקופה, או המוביל. במשך שנה וחצי, בין 5 הראשונים, אבל ביוטיוברים שפעילים בחול. זאת אומרת, אף אחד לא הכיר אותי בארץ. גם בחול לא הכירו את הפנים שלי, כי רק הידיים שלי היו שם. והיה ממש תקופה של חיפוש, כי הרווחתי כסף, נהניתי מאוד מה שאני עושה, אבל ידעתי שזה לא מה שאני באמת רוצה לעשות, ואז היו לי 2 חלומות שאני צריך להגשים אותם. ובנקודה הזו מצאתי ברחביה בחנות ספרים, ספר משומש של ביל גייטס, עסקים במהירות המחשבה. ספר ענק משנת 97 או 98, שבו הוא מספר על העולם בעוד 20 שנה, שהכל יהיה מהיר. לא אימיילים ולא בטיח. הכל מהיר מאוד. עסק יצטרך להגיב מהר מאוד לכל דבר, ולהתמודד עם משברים במהירות. בכל זמן, בכל שעה. אני חושב שחווינו את זה בקורונה, במלחמה. בדיוק. זאת אומרת, העולם נמדד אחרת, ואז ברגע שאתה מבין את זה, שאתה לא יכול, מבקשים לך הצעת מחיר, אין דבר כזה תוך יומיים. שעה אחרי יש הצעת מחיר. הטמפלט כבר מוכן, אין דבר כזה. שעה אחרי במקרה הקיצוני, מבקשים לך לענות על הצעת מחיר, אתה עונה. אתה לא שומר כלום. מצד שני, זה קצת, אתה יודע, מאוד שוחק. זה מאוד שוחק, וזה גם אני מסתכל, אני באמת על עצמי, אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים אני אומר לעצמי, וואי, אני עכשיו רוצה לקחת את הטלפון החכם שלי, ולשים אותו בפינה, ולא להתעסק איתו עכשיו. תן לי נוקיה מפגר כזה. תן לי רגע לחזור לשם, לכמה שעות ביום. אני באמת מתכנן את המהלך הזה עכשיו, כמה זה נשמע מוזר. כאילו, אני צריך את השקט הזה, וכשאתה בעל עסק, שהוא, כמו שאתה אומר, אתה צריך להיות מענה, והזמינות הזאת,
אז הרבה פעמים זה עלול לבוא על חשבון האישה שלך, על חשבון הילדים שלך, ועל חשבונך. ואם יש משהו שאני מצאתי את עצמי עושה יותר ויותר בזמן האחרון, זה כן מקדיש לעצמי זמן. ממש, אם זה ללכת לשחות, התחלתי ללמוד שחייה עכשיו, אם זה לשבת לקרוא, אם זה לכתוב, ובזמנים הפנויים שיש לי, אני גם לא שורף אותם, משתדל לא לשרוף אותם על מסכים, על גלילה אינסופית או על זה, ברשתות חברתיות אני כמעט ולא נוגע בזה. טלוויזיה היום אני גם כמעט ולא רואה. אבל הנקודה היא שכאילו הטרפת הזאת שאנחנו חיים בה, צריך גם לשים בה גבולות. אז אם יש לך, וכאן אני כן, איפה אני מוצא את השקט שלי, ואני חי את הרשת, אין לי ברירה אלא לחיות את הרשתות האלה, גם אם אני לא מופיע בהן כל הזמן. אני מגיב לדברים, אני עונה, אני חי את זה, אבל אני מבין שיש רגעים שבהם אני צריך לעצור את הכל, לא משנה מה יקרה. אז תפילת מנחה זה פצצה. יורד לבית כנסת של הכורדים מתחת לבית, ושם אין טלפון, כאילו מרביצים לכם, הטלפון שלי על השטק מבוטל לגמרי באמצע היום. טוב מאוד. סתם, לא קשור לכלום. אני מוצא את זה רק בבוקר מאוד מוקדם, שבתות, שאני לא מתגעגע, אני לא מחכה עליהם מוצא שבת. בעבר הייתי ישר רץ הטלפון, ביום לוקח לי חצי שעה, אפילו שעה אמא שלי אומרת, נו, מה, איך, מה? לא פתחת, לא הדלקתי, לא בא לי. אחד הדברים המבאסים אצלי עכשיו, שאני מחויב ללכת עם טלפון בשבת. הוא אצלי בכיס כל הזמן. אוקיי? אמרתי, צחקתי בדיוק עם הילדים שלי, אמרתי להם שאם יהיה עכשיו אזעקה על משהו מאיראן או משהו כזה, אז מה שנצטרך לעשות זה שליש ממני יישאר עם אשתי והילדים, שליש ממני יצא החוצה מכיתת כוננות בשביל להגן על השכונה, ושליש ממני ייכנס לרכב וייסע לצבא, למילואים. לא יודע מה אני אעשה, אבל זה בגדול מה שנצטרך לעשות. נראה מי יצעק יותר חזק ולפי זה נפעל. מעניין. טוב, שאלה הבאה. היית רוצה לראות את הילדים שלך ממשיכים בעסק שלך? כמי שגדל לתוך עסק, ועבד בו גם כן, של אבא שלי, וגם נהנה ממנו, אבא שלי בעט אותי החוצה, הוא הבין שזה לא התשוקה שלי באמת. שאני נהנה, כי ראיתי שם כסף, ראיתי שזה, אני יודע לעשות את זה, אבל זה לא באמת... אין לי שום ציפייה, אני גם יודע שחלק מהילדים אולי כן רוצים, לא רוצים, הם רואים שקשה לי, יודע, היה איזה, לפני איזה כמה חודשים, היה מאוד קשה, זה היו שנתיים קשות, מאוד. איך הם רואים? אתה מספר להם את זה? הילדים שלי מכירים את העסק הזה יותר טוב ממה שרוב האנשים מכירים. תלוי מי. הבן הגדול שלי אין לו מושג. הבן הקטן שומע את כל השיחות. מכיר את האנשים, יודע מה עושים, יודע איך, למה, כמה, הכל. והבת, איילה מבינה את הערך של הדברים. עכשיו, לפני איזה חודשיים, אשתי שאלה אותה, כאילו, מה כל אחד מהם רוצה לעשות, ואז איילה אמרה, עצמאית, רוצה שלי עסק. ההלם היה גדול. למה? אבל למה? היא לא ראתה, יש אנשים שגדלים לעסק ואומרים, אבא שלי, אמא שלי, יש את עסקים, כי הם גדלים לתוך אנשי עסקים שהם רואים מוצלחים. משגשגים. אבל עסק, ואתה אמרת את זה היום, זה לאו דווקא עניין כספי. מה הילדים רואים? הם רואים הורה בסטרס, הכסף לא נכנס, כן הביאו, לא הביאו, איך עושים, איך אתה מקים אותו בכלל, זה, בסופו של דבר, אני הקמתי עסק חדש, מתוך חורבות של עסקים קודמים, או של פעילויות בתור שכיר. אני לא יודע אם לקרוא לזה חורבות. חורבות לחלוטין. לא, אני חושב שזה שיעורים. זאת אומרת, היום לא היית יכול לייצר את העסק שלך, אם לא היית נופל את כל הנפילות שנופלת. אין ספק בכלל, וכל מי שמכיר אותי ומכיר חלקים, אני יודע שעברתי כל כך הרבה גלגולים, מלעבוד באפריקה כשכיר וכעצמאי, ולעבוד באמריקה הלטינית, לעשות עבודות כאילו הזויות לחלוטין. לא רצחת אף אחד, אני רק מדייק. לא. לא. הפאוזה הזאת הייתה הפאוזה הזאת הייתה, כן. אבל להיות שותף במפעל ייצור פלאפל, צפון, מופרח, כל כך הרבה דברים מוזרים שעשיתי. מה קורה עם זה באמת?
אוקיי, השם ייקום דמו של המפעל. הבנתי. אבל אתה רואה, אתה חווה בתור ילד אתה חווה את הניסיונות האלה, ואתה מבין שיש המון קשיים, ולמרות זאת אתה בוחר בעצמאות. למה ילד רוצה להיות בעלים של עסק? אז קודם כל הוא רואה את ההתרגשות של כן הצלחה. הוא רואה את החיבור כשיש לקוחות אליך. אם הוא רואה אותך מתוסכל כל היום ושבור וכאלה, אין טעם, אתה משדר רע. יש לי חבר שאני מכיר אותו המון שנים, והוא גם בעל עסק, והוא גם האשים את כל העולם אחרי זה בנפילה שלו, ואני רואה את הילדים שלו כולם, כאילו, יש לי שיחה איתם, כן? והם אומרים לי, הם שכירים, תן לי לעבוד במפעל, לא להיות מרוצה, אבל לפחות יש לי כסף. אף פעם לא שאלתי את עצמי את השאלה הזאת לגבי הילדים שלי, אבל אני רוצה שהילדים שלי עשו מה שהם רוצים בסוף. נכון. אם אני אשמח שהם יהיו חלק מזה, אם זה יעניין אותם, כן, מאוד. את שלי למשל, כאילו אני צוחק על זה עם הבת שלי. אני רואה את שני הבנים שהולכים לכיוונים אחרים לגמרי, עולמות אחרים לחלוטין, והיא, אני לא יודע אם היא תקשורתית, או הערכים האלה של וידאו בכלל מדברים אליה. אני הצעתי לה, בואי, תעשי לי סרטונים, תערכי, למה שאני אוציא את זה למישהו אחר? אבל ניהולית היא מדהימה. ניהולית, היא יודעת לנהל בני אדם, יודעת לנהל כסף, אחראית מאוד, רוצה לצמוח, אמביציוזית, ובסוף בעסק לפעמים, מעבר למקצועיות, זה מה שצריך. לא, אני אגיד אחרת, אני חושב שעסק דבר ראשון צריך את זה. אני חושב שהרבה פעמים, המקומות שבהם עסקים נופלים, ואדם אומר, וואי, אני רוצה להיות צלם. סבבה, ואז הוא הולך להיות צלם, ולומד צלם, והוא צלם מדהים, באמת יודע לצלם מדהים. אבל אם הוא לא ידע את כל הדברים שאמרת, לנהל את הכסף, לנהל אנשים, לנהל את עצמו, לנהל את הלקוחות שלו, להתנהל מול הלקוחות שלו, אז זה לא משנה כמה צלם טוב אתה תהיה. אתה תוכל לא למצוא את עצמך באיזושהי נישה, בסדר? שבה יעטפו אותך בכל הדברים האלה, ומישהו אחר יספק לך את זה. אבל אם אתה באמת רוצה להיות בעל עסק אמיתי, זה לא יעבור. מה זה בעל עסק אמיתי? הנה. מה זה בעל עסק אמיתי? אני חושב שבעל עסק אמיתי זה מישהו שרואה את כל הדברים האלה שאמרתי עכשיו. זאת אומרת, אתה יכול להיות, נקרא לזה ככה, אתה יכול להיות פרילנס. אתה יודע מה אני חוזר בי, אני חושב שבעל עסק אמיתי יכול להיות, כל אחד לפי דעתי שאוקיי, שפתח עסק, הוא בעל עסק אמיתי ולגיטימי. בשנייה שאתה הופך להיות יותר מבן אדם אחד בעסק, אז כל הדברים האלה הרבה יותר אקוטיים. זאת אומרת, אתה יכול להיות פרילנס, ככה דימה בתור דוגמה, בסדר? דימה היה המון שנים, אוקיי? בעל עסק. לעסק קראו דימה נוף, והוא עבד לחברות שלקחו אותו. בסדר? הוא עבד ל-BBC, והוא עבד לחברות מצריות שברח לשם שלהם עכשיו שעבדו פה, והוא עבד להרבה מאוד עסקים, בסדר? גדולים, שהיו צריכים צלמים. אבל הוא לא התנהל כעסק, הוא התנהל כאדם שמגיע, עושה את העבודה ומקבל על זה את הכסף. לא היה לו כמעט קשר עם לקוחות אמיתיים, זאת אומרת, הוא לא היה עם הלקוחות קצה. בשנייה שאתה כן עובד עם הלקוחות קצה, אתה כבר במקום אחר. בשנייה שאתה גדל, אתה במקום אחר. אחד מהאתגרים שדמקה חוותה תקופה ארוכה, זה היה המקום הזה שמעסק קטן של אליאור ועסק קטן של דימה, פתאום להיות משהו גדול, בסדר? של דמקה, פתאום לנהל הרבה מאוד כסף, שלא יודעת איך לעשות את זה, גבייה, עובדים, כל הדברים האלה, זה באמת עולם אחר מאשר להיות ה-one man show. זה הבדל מאוד גדול. בכל עבודה, כאילו מסביר לילדים שלי תקשיבו, גם היום בפרט, אין מקום לבינוניים יותר. גם בתור שכיר, נכון. גם בשירות המדינה, שכולם אומרים, זה שטויות, לא, בכל מקום, אין מקום לבינוניות. השוק הוא תחרותי מאוד, זה או שאתה למטה לגמרי, או שאתה למעלה. האמצע כמעט ולא קיים, הוא נשחק בכל תחום שהוא. נכון. כבר אין לך את היכולת זה נכון גם, אבל זה נכון גם לחיים, זאת אומרת, נכון, גם פעם זה לא היה. החיים פוסט מלחמת העולם השנייה,
יצרו את המעמד הבורגני, שכמעט ולא היה קיים לפני כן. נכון. היה לך עבדים, אצולה, לא היה אמצע. אז הבורג'ואה, הבורגנות, נוצרה ויצרה אנשים בינוניים, וזה בסדר, ברמה מסוימת, אבל אין לך את המקום, אין את הפריבילגיה הזאת, ולכן גם בתור שכיר, אתה תצטרך לעסוק בשיווק עצמי. שיווק עצמי, בדיוק הנקודה. זה לא מובן. עכשיו, שיווק עצמי, גם בגבייה, אתה חושב שאתה מקבל את המשכורת שלך, ואתה לא עוסק בגבייה, נכון? אבל, רגע, אם אתה לא מכיר את התנאים, את הפנסיה שלך, מה גובים ממך, איך גובים ממך, מתי גובים ממך, מה דמי הניהול שלך, זה גבייה. בתור שכיר אתה מדבר. בתור שכיר. אם אתה לא יודע להתנהל, איך אתה משקיע אותו בחזרה, האם הפנסיה שלך נכונה ומדויקת, זה שכיר, נכון. וזה לא פחות קשה מעצמאי. עצמאי, אם הוא עושה את זה נכון, הסכומים שלו הם הרבה הרבה יותר גדולים. אתה לא יכול לעבוד כשכיר, בוא נגיד אחרי 2, 3, 4, 5 שנים אפילו, כעצמאי במשכורות של שכיר. תראה, זה נכון ולא נכון. קשה. זה נכון ולא נכון. בסדר, נכון, אבל אני מכיר לא מעט אנשים, שהם one man show, והם עובדים, והפה לאוזן עושה להם את העבודה, והם לא עובדים לקוחות קצה, הם עובדים בתור פרילנסרים להרבה מאוד עסקים אחרים, והם חיים סבבה. מה זה חיים סבבה? חיים סבבה, יכולים להכניס מבחינה כלכלית, הם חיים סבבה, מבחינת לעשות את מה שהם אוהבים, בסדר? הם עושים את מה שהם אוהבים, אוקיי, הם אוהבים לצלם, נחמד להם, יש כאלה, וזה בסדר. מעט מאוד, אני מכיר, מעט מאוד אנשים שחיים ככה, שמצליחים לשרוד, הם יכולים דרך אגב, להתאים את אורח החיים שלהם, למציאות שהם חיים בה. כלומר, אני יכול לעבוד בתור מתכנת, מאיזה יישוב בגליל, שדמי המחיה שלי שם מאוד זולה יחסית, ולחיות בצניעות מסוימת. לא, אני מדבר איתך על אנשים שמרוויחים יפה. יש כאלה, אוקיי? עכשיו שוב, כמובן זה תלוי, וזה מביא אותי לשאלה הבאה, זה תלוי בעצם במדינת ישראל כמה תיתן לנו לחיות יפה. אז השאלה הבאה בעצם זה מה המס המועדף עליך. וואו. אני לוקח עצה מחבר דרך אגב, שגם כן, חי לבד, עובד לבד, עשה המון כסף, נהיה לבד הזה. ויכול לפרוש, לנוח, בגיל 50. והוא לימד אותי לאהוב מיסים, לפני שהיה לי עסק. הוא לימד אותי לאהוב מיסים, הוא לימד אותי להסתכל עליהם בתור, מההורים שלי לא היה לי שיח על מיסים גבוהים, לא, זה לא היה מקום בבית בכלל. הכרתי את רואה החשבון מצוין של אבא שלי, אבל לא מעבר לזה. אבל הוא לימד אותי להסתכל על מיסים כעל הבנה שזה מה שצריך להיות. אתה צריך להיות אחד מאוד מאוד גדול ורווחי כדי לצמצם את המיסים האלה, ולהסתכל עליהם ולהתייחס עליהם בתבונה. כלומר, להסתכל על המס כמו בקראטה, שאתה משתמש באנרגיה של היריב שלך כדי לנצח אותו, אותו דבר כאן. אז אם יש לך רואה חשבון, רואת חשבון מצוינת, שיודעים איך להסתכל עליך, ולא רק להעביר את החשבוניות שלך וקבלות וכאלה, אלא יודעים להסתכל עליך ולהגיד, אוקיי, בשלב הזה זה מה שאתה עושה. כדי לנצח את המס, כדי לנצל את המיסוי הזה. אתה רואה בארצות הברית, דרך אגב. ארצות הברית זה לא הארץ. זה לא, נכון. אבל גם פה יש דרכים. אנשים יודעים להתמודד עם המיסים. אז אתה אוהב את המיסים שלך. אני לומד לאהוב אותם מדי יום מחדש. אוקיי, מעניין. מה המוג'ו שלך? מה המוג'ו שלי? אני חושב שאמרת את זה בהתחלה, אבל אולי תסכם את זה באיזה... אני לא יודע אפילו להגדיר מה זה מוג'ו בהגדרה. כאילו... הדחף שלך. זה... מה גורם לך לקום בבוקר ולהגיד... ההודעה. כשאני מודה, ולמדתי את זה מכל מיני פודקאסטים דרך אגב, למרות שתמיד אמרתי מודה אני ותמיד הודיתי, אבל ההודעה הזאת, בימים הכי רעים, כשאתה לא רואה איך אתה משלם בעוד שעתיים את החשבונות, כשרע לך, הכל רע. אין רע בממדים שונים, כל כך וברבדים שונים, הדחף שלי זה הרצון להודות.
אני אומר לעצמי, ככל שאני מצליח יותר, אני יכול להודות על עוד יותר דברים. אני יכול גם להודות על דברים שאני עושה לאחרים, מעבר למה שאני מקבל. אני חושב שהודעה על הרע, או מה שנדמה לנו כרע, כי כן. אין רע, היא כוח, אני מסכים, היא כוח דחף מאוד מאוד גדול. היא נותנת לך להתקדם. כן, אם אתה תקוע ב-וואי וואי וואי, איזה בסה, אתה תקוע. בקורבנות. כן. בקורבנות, עכשיו זה מצחיק לשמוע את זה מהצד, כי כשאתה נמצא בדיפ שיט, אתה לא מבין עד כמה הקורבנות הזאת גומרת אותך. וכל מה שצריך לעשות, זה, אחד, זה לעשות, שתיים, להקשיב לאנשים אחרים שעשו ועושים, ופשוט להתעניין מזה, כי אין לך דרך אחרת, אין קסמים. אין קסמים. וזה מדהים כמה זה נכון. וכשזה יקרה, זה יקרה. ומה ששלך באמת, אתה מתאמץ, ואתה לא מקבל. אתה לא מתאמץ, אתה חושב שאתה לא מתאמץ, ואתה מקבל. ואתה אומר, איך זה יכול להיות? כאילו, מה עשיתי שזה... אתה אומר, תודה, שלי, ממשיך. ככה זה עובד. מה היה העסק האחרון שלך? מה יהיה העסק? וואי, שאלה מצוינת. יש תוכנית. מעולם לא הייתה לי תוכנית. לפני שנתיים, הייתה לי תוכנית. מתוך הבנה שבגיל 55, אני לא ארצה לעסוק בדברים האלה ספציפית, זאת אומרת, לרדוף אחרי לקוחות. ואני חושב שאני מקווה שעד גיל 55, עוד עשור, הפרויקט שלי לצמצום תאונות הדרכים והיקף הנפגעים יסתיים. ואני מאמין בזה שאני אצליח להגיע לזה. העסק יהיה טכנולוגי לחלוטין. יהיה הספקה של פתרונות טכנולוגיים שיקלו על אנשים לבטא את עצמם ולהעביר מסרים ולהניע אנשים אחרים לפעולה, גם באמצעים לא גלויים, סמויים, וגם באמצעים מאוד מאוד גלויים. אני בגיל 60 רוצה לעשות דברים עוד יותר משמעותיים מתוך מקום של רווחה. לרוץ לראשות ממשלה? חס וחלילה. לא פוליטיקה ישראלית, לעולם. אוקיי. פוליטיקה בינלאומית? שלי לא, תמיד אנחנו עובדים, יש לנו לקוחות בינלאומיים, אנחנו עובדים עם פוליטיקאים בינלאומיים. זה לא... ומאחורי הקלעים? אז זהו, אז זה... כשיש מטרה ראויה והיא צמצום תאונות הדרכים, אז אני אומר את זה, אין לי אלוהים, מקום של בעבר מאוד פחדתי. היום אין לי שום פחד מכלום. אני עושה הכל. כשיש מטרה ראויה. זה מדהים לראות, וזה אני חושב, עם זה גם נסיים, אבל זה מדהים לראות, ואני אומר את זה להרבה בעלי עסקים, שבשנייה שיש לך את אותה נקודה שאתה מדבר עליה, את אותה מטרה, את אותו האידאה, אותו רעיון, שהוא הזרקור שלך, הוא המגדלור שלך, אז הכל נעלם בצדדים. זאת אומרת, אתה הולך לשם, כי אתה יודע שיש לך מטרה, ואז יש כסף, אין כסף, שעובדים, אין עובדים, הכל נהיה יותר, אני לא יודע אם יותר קל, אבל יותר ברור. יותר ברור, ואני אומר, יש לי עוד לא מעט מטרות, שהן גם גדולות, מדיור ופרנסה, ומיליון ואחת מטרות, ורווחה, ולשמח את המשפחה שלי, ולתת רוגע ושלווה, מטרות לא פחות גדולות ומשמעותיות מהמטרה הזו, אבל זו מטרה שמזינה את המטרות האחרות. זאת אומרת, אם הייתי צריך לדאוג רק לדברים האלה, לא יודע אם הייתי נהנה מהדרך באותו אופן, או מצליח באותו אופן. זאת המטרה האמיתית בסוף. טוב, אחלה דרך לסיים. שמואל, תודה רבה. תודה לך, אליאור. בהצלחה. תודה.